השלב שאני חששתי ממנו הכי, כי אני הולך לנסות כאן לפרק נורה בלייב, ואני לא יודע מה יצא מזה. אז זו בעצם נורת בלוטות' חכמה, אני מקווה שאני עושה צלליות מעניינות על המסך. זו בעצם נורת בלוטות' חכמה, קניתי אותה מאתר מדהים בשם בנגוד, מתחרה של אלי אקספרס, בטח כמה מכם מכירים אותו בתור מייקרים. מה זה? בנגוד. לא יודע, אולי קשור לבנקוק, בנגוד. אז קניתי אותה, הגיעה חדשה, ולפני שאנחנו מפרקים אותה, בואו נראה איך היא אמורה לפעול בדיפולט, ועל הדרך כאן נבדוק את הסטאפ שעשיתי. זה אגב האתר שלי, urish.org, אפשר לקרוא כאן על כל מיני... רגע, אני אשב, נעשה את זה... עכשיו אני פחות מסתיר מהמסך. אולי שווה גם לכבות האורות מקדימה כמו שעשינו קודם. ואפשר למצוא כאן על כל מיני פרויקטים שאני עושה, כולל פרויקטים עם נורות חכמות. והדבר הראשון שנעשה, אנחנו נבדוק שאנחנו נקליט את המסך, just in case, ואנחנו נבדוק שאנחנו מצליחים לראות מה אני עושה כאן על השולחן, כי רוב האקשן יהיה על השולחן. זו נורה חכמה של בלוטות', קוראים לה Magic Blue, כנראה בגלל הבלוטות'. ובואו נראה שהקמרה עובד לי פה. קמרה, שלום, אבל אני רוצה את הקמרה השנייה. קמרה שנייה, אחלה. ואפשר לראות כאן את הנורה, את הבית של הנורה, וכמה מהקהל המדהימים שיושבים וצופים בהתלהבות. כדי שזה יהיה יותר מעניין, הבאתי גם רובוט בלוטות' זה פרויקט שעשיתי לפני שנתיים לאיזה כנס, שכל התפקיד שלו זה פשוט לצפות על הנאסא. אז תכירו את פרפליי, רובוט הבלוטות' ותודה, הוא מוסר תודה למי שאמר שהוא חמוד. הנה הוא, מול המצלמה. ובואו נראה, אפשר לשלוט עליו. זו הזדמנות טובה לבדוק את הסטאפ של הטלפון, שאני מצליח לשתף את המסך של הטלפון. אחלה, ונתחבר לטלפון שלי. המחשב קצת פלגלמט, כן. זהו. ויש לי כאן איזושהי אפליקציה קטנה כתבתי עם משהו שנקרא Web Bluetooth, מאפשר להתחבר לדברים של Bluetooth מהווב, אני מתחבר לרובוט, ואני נותן לו פקודות, למשל, זה טיפה את החלון שלא הפריע, נגיד לו לעמוד, נגיד לו לפתוח רגליים, הוא יכול גם לעשות קצת שימי בשבילנו. אז זה פרפליי, ומה שהוא יעשה, הוא יעמוד פה ויסתכל עלינו כשאנחנו משחקים עם הנורה. אז עכשיו לדבר המרכזי, נורת הבלוטות'. הנה, תסתכל, זה הנורה. איפה היא? הנה היא. נפתח את הניילון. אנבוקסינג. אני מרגיש כאילו אני עושה איזה סרטון יוטיוב כזה של אנבוקסינג. רגע, נעשה את זה מול המצלמה כזה. אפשר לראות, אגב, יש כאן סקרינשוט של האפליקציה שלה, שתכף נשחק איתו. את זה לא צריך. יש גם הוראות, פינקו אותנו עם QR קוד, מי שרוצה להוריד את האפליקציה, להתחבר לנורה ולהרוס את ההרצאה, מוזמן. וארזו את זה יפה, ככה עם כזה דבר. פלסטיקים כאלה שיגנו עליה, ניקח את הנורה. אנחנו בדיוק הולכים לשבור אותה. זה בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות. רגע, קודם כל אני רוצה לראות שהיא עובדת, שלא נבזבז סתם על לפרק נורה שלא עובדת. להדליק את הסוויץ'. רגע, זה עבד. יופי. היא עובדת, אחלה. דבר ראשון, צ'ק פוינט ראשון עשינו. הדבר השני, בואו נראה שהיא חכמה. נפעיל את האפליקציה של ה-Magic Blue. איפה זה Magic Blue? זו אפליקציה שהגיעה עם הנורה, והיא מצאה New Device שלא מוכר. ננסה לעשות Add Device. Loading. ניתן לו את השם הדיפולטי. ונוסף לנו לרשימה. ועכשיו אנחנו יכולים להיכנס. ואיזה צבע אתם רוצים? קיבלתם אדום. ואפשר לשחק עם הצבעים. בלייב זה עובר יותר טוב מבווידאו. הווידאו קצת
הנורה הזאת עולה משהו כמו $10 באלי אקספרס, למרות שלאחרונה נהיה קצת קשה להשיג את האלה של הבלוטוס, הווי-פיי נהיו יותר דומיננטיות. יש לה גם כל מיני כאן warm white, שזה הייתה בהתחלה, אז היה לנו צבעים, היה לנו warm white, יש כל מיני functions. red. משנה את הווי-פיי או הבלוטוס מבחינת מבחינת מה שנראה היום לא כל כך, סתם מבחינת איך מתחברים אליה וכמה היא ניידת. אז יש לה כאן כל מיני פונקציות, אני חושב שאחד האהובות עליי זה הפונקציית צ'קלקה שלה, נגדיל את כן, סוג של אפשר, זה בספיד 100 וזה עדיין איתי, מוזר. טוב, יש להם גם באגים כמו במנעולים. יש להם כאן כל מיני מצב אפילפטי וכאלה. מה זה? הכל מקומי, כן. כאילו אם אני עכשיו נתק את האפליקציה זה עדיין ימשיך, זה רץ על הנורה. ניסיתי את זה. יש לה גם כל מיני טיימרים ויש לה קאסטמס, היא תומכת בתשלום מס, במיסים, מסתבר. דיסקו מוד, לפי קמרה של הפון, כל מיני משחקים. אז ראינו שזה נורה מגניבה, לפני שיש כאן למישהו איזה תקף, אנחנו נחזיר את זה לצבע, נניח סתם סגול, שיהיה ורוד כזה. ראינו שזה נורה מגניבה, קניתי אותה בגלל שדיברתי בכנסים על ווב בלוטוס, הטכנולוגיה שהראינו לכם קודם ששולטת על הרובוט, והייתי משתמש בה להדגמות, עד שיום אחד, קודם כל ננתק אותה מהחשמל, better be safe than sorry, עד שיום אחד היא נפלה והיא קצת נסדקה. אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות את זה לנורה חדשה מהניילונים, ניקח אותה, וכמו מיכאל, גם אני כאן דאגתי להביא כלים, רק ששלי זה לא מגיע באיזה מזוודה כזאת יפה ומסודרת, זה מגיע בשקית שופרסל. אמא לוקח? יש כאן אחת אקסטרה, אז אם זאת תצליח אפשר לנסות על השנייה. ובואו נראה, הכלי הראשון שאני אשתמש בו זה כזה כלי חמוד, מעין מרית כזאת קטנה, אז אנחנו הולכים לנסות לפרק זה החלק הכי מאתגר. אני נכנס כאן עם המרית. זה כלים של פריצה לנורות. אני מכניס את המרית בתוך הצילינדר של הנורה, עושה כאן איזה קנק, זה עבד בבית. וזה פלסטיק, זה בסדר, זה נפתח, ואנחנו כבר יכולים לראות את הדבר הראשון של המנורה הזאת. בבקשה מצלמה, תעשי פוקוס, את יכולה. אוקיי, אנחנו רואים כאן את המעגל התאורה שלה. אפשר לראות שיש כאן לדים, יש כאן 3 לדים מרובעים גדולים, וטבעת של לדים מסביב. למישהו יש ניחוש מה זה כל אחד מהלדים? כן, זה צהוב 5 כאילו לבן חם, והם מחליפי צבעים. אז נכון, הטבעת מסביב זה התאורה של הלבן החם, והלדים האלה זה לדים 3 צבעים, רד, גרין, בלו, RGB. אם מסתכלים טוב, הצליח לי בבית לעשות זום, אפשר לראות ממש כאן את 3 הצבעים, 1, 2, 3, ממש את המעגל בתוך הלד, וגם כאן יש לנו רמז, יש איזה מחבר שמגיע בפנים של הנורה, שרשום פה G, R, B, W ו-V+, זה כנראה המתח. אז עד כאן הכל טוב ויפה, שלב ראשון הצליח לנו בשלום, השלב השני הוא קצת יותר מאתגר, להוציא לה את הבסיס, אני הולך להשתמש באותו כלי פריצת נורות מדהים שראינו קודם, ולנסות. סיני, איזה כיף, זה נפתח בקלות. ובעצם אני הולך עכשיו לשלוף. אוקיי, not so fast, יש כאן איזה משהו שמפריע לי. נקרא, כמו שצריך. אז אחלה. אז בעצם הוצאנו את הדבר הזה של הנורה, נראה שהוא נכנס מחדש, אחרי שהוצאנו אותו, שלא, כן, אפשר להכניס אותו שוב, והוצאנו את הבסיס של הנורה, ובעצם אנחנו יכולים לראות שהיה כאן את החוט האדום הזה, שהיה בדיוק, הוא היה מולחם, לא רואים כל כך כאן את ההלחמה בפנים של הבסיס, הוא היה מולחם לבסיס של הנורה, ובגלל זה היינו צריכים להפעיל הרבה לחץ, עד שכאן הוא בעצם, החוט התנתק, ההלחמה התנתקה. מה זה? 220 וולט, כן, ראינו אותה בחשמל, הכל עובד יפה וטוב. ובעצם הדבר הבא שאני הולך לעשות, אני הולך להוציא את הגוף שלה, ולהישאר עם רק האלקטרוניקה.
אז יש לי כאן שוב את הלוח של הלדים, מצלמה תעשי פוקוס. בבקשה. פריטי פליז. טוב, ראינו אותו כבר. יש לי כאן את האלקטרוניקה, ויש לי כאן גוף קירור כנראה, כאילו גוף שאמור לעזור לחום להתפזר החוצה, שגם אותו ננסה להפריד בשביל להגיע לאלקטרוניקה. זה מתכת, זה מרגיש לי כמו אלומיניום. וואי, זה אחד הקשים. יש כאן, הוא מודבק ככה חזק. אופס, הקמתי קצת את האלומיניום כאן. רגע, הצלחתי להיכנס מתחת. יצא. מה זה? כן, זה קשוח, זה דורש קצת להפעיל כוח ולקוות לטוב, אבל יצא כמו גדול. אז זה השרוול הקטן שהוא היה בתוכו, מעין מארז אלומיניום כזה שסופח את החום. יש גם איזה פלסטיק, לא יודע מה, הרעיון כנראה להגן על האלקטרוניקה שהאלומיניום לא יקצר אותה, ונשארנו עם הדברים המעניינים. יש לנו כאן בעצם כמה חלקים. החלק הראשון, אולי אני אעשה אור עם הטלפון, אז זה יהיה יותר, החלק הראשון, אנחנו רואים כאן, יש איזשהו מעגל עם כמה רכיבים. מהצד השני יש מעגל נוסף. אני כבר יכול לזהות כאן, למרות שזה לא בפוקוס, הדבר הזה זה נראה כמו האנטנה של הבלוטות', כן? זה האנטנה שאיתה הוא משדר. למה לא עושים לזה פוקוס? קיבל פוקוס, איבד פוקוס, ואני יכול לראות כאן גם, יש כאן 3 פינים קצת מעניינים, קצת קשה לראות כאן, אבל רשום כאן בעצם, עכשיו בכלל אפשר לראות. רשום כאן בעצם 3.3V, אתם מצליחים לראות? אבל מאמינים. אוקיי, אולי אחרי זה נצליח יותר טוב, זה 3.3V מינוס, וכאן עוד פעם קשה לראות כי זה קצת בחושך, אני אנסה להוסיף פנס, רשום כאן, איך עכשיו? רואים שרשום שם V פלוס איפה שהעכבר? אז יש 3 פינים, ואם תשימו לב, 3 הפינים האלה הם מה שמחובר, מחבר את שני הלוחות. אז ראינו שיש, בדיוק, אז ראינו שיש את הלוח התחתון שמחובר היה לבסיס של הנורה עם אדום ושחור, והוא מחובר ללוח העליון עם 3 פינים. כדי שנוכל לגשת ממש לכל אחד מהלוחות, אנחנו הולכים לעשות עכשיו מעשה בלתי הפיך, ברית מילה מישהו אמר כאן, ואנחנו הולכים בעצם להפריד אותם. אז 1, 2, 3, וקיבלנו בעצם נורה מאוד מצומצמת. יש לנו כאן רק את המעגל של הלדים שראינו קודם, ואת המעגל של הבלוטות' שכמו שראינו הוא מוזן עם 3 פינים. איזה באסה אם הייתי חותך אותם הפוך בטעות. הוא מוזן עם 3 פינים שראינו שהם, עכשיו ייקח לזה שעה להתפקס, אבל אנחנו זוכרים, היה כאן 3, אבל ראינו את 3 הפינים האלה שעברו, ואחד היה 3, אחד היה מינוס, גראונד, ואחד היה V פלוס. אז אנחנו כבר יודעים שעל פניו, אם נביא לפין הזה 3.3 מתח וכאן נשים גראונד, בעצם מינוס, אולי נצליח להפעיל את המנורה הזאת. יש גם את הפין השלישי. אז אנחנו לא יודעים, לא רשום עליו, רשום עליו V פלוס, אבל בואו נעשה ניסוי כלים ראשון, נראה אם לתת 3.3 וולט כבר עושה את העבודה. כדי להשיג 3.3 וולט, השיטה הכי פשוטה בעולם, אם יש לכם ארדואינו, תשתמשו בארדואינו, אם אין לכם ארדואינו, יש כאן במעבדה ארדואינו, ואם אין לכם מעבדה, יש אלי אקספרס, ואם אין אלי אקספרס, שוקולד השחר. הוא לא ישרוף בגלל המפרש? בגלל המילי אמפרר? לא, המתח, כל עוד המתח בסדר, אז זה לא ייקח יותר זרם ממה שזה אמור, ואם הארדואינו עצמו ישרף, אז לא נורא, יש עוד אחד באלי. אז אנחנו ניקח את הארדואינו הזה, יש לי כאן כבלים, ואנחנו הולכים לחבר אותו לנורה שלנו. אם הייתי רק מסדר את הכבלים שלי, היה גם קל למצוא את הכבלים הנכונים, אבל אני אמצא אותם. מצאתי אדום, בדרך כלל משתמשים בכבל אדום למתח חיובי, ובשחור לשלילי. מצאתי אדום ושחור.
ומה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים קודם כל לנתק את הארדואינו, יותר חכם לחבר דברים כשהם לא בחשמל, לנתק את הארדואינו מהלפטופ, ובעצם אני אקח את הכבל האדום, יש לארדואינו פין אחד כאן של 3V3, אתם יכולים לראות אותו כאן, אני אחבר אליו את האדום, לשים לב שזה לא מחובר ל5 וולט בטעות, אחרת זה עלול להיות דיזסטרוס. חיברתי אותו ל5 וולט, נכון? אמרתי לא לחבר ל5 וולט, אבל חיברתי ל5V. אני אעשה קצת להזיז את המצלמה אליי, אולי זה יעזור. כן, חיברתי אותו כמובן ל5V אחרי שאמרתי לו לעשות את זה, אז נעשה אותו עוד אחד ל3V3. יש אישור של הפאנל שהוא מחובר כמו שצריך, ואת הכבל השחור נחבר ל-GND, בינתיים המצלמה קצת ברחה. הוא מחובר ל5? לא, הוא מחובר... כן, כן, הוא מחובר ל3V3, מקסימום יש לנו עוד נורה, כן? לא סוף העולם אם הרסנו את זאתי, ועכשיו אנחנו נשים את האלקטרוניקה של החשמל בצד ונחבר את זה לפינים שמצאנו. אמרנו שהגראונד זה האמצעי היה, וה3V3 היה, יש כאן עוד איזה חתיכה שאפשר לקלף, איזה דבק כזה, קישטה. ה3V3 זה היה בקצה. מה זה? זה היה מגן חום, בסדר. אז החלון פתוח יהיה כאן בסדר, והצלחנו לחבר את זה והמצלמה בפוקוס, הישג מרשים. עכשיו אני הולך לחבר את הארדואינו, וכלום לא קרה. או שמה. בואו נסתכל באמת באפליקציה, נעשה unlock לטלפון, ונחזור לאפליקציה, ונעשה refresh. הוא מצא את הנורה. בואו נתחבר אליה. וואלה, אני יכול להתחבר אליה. זה נראה כאילו היא לכאורה עובדת, האפליקציה עובדת, אבל כנראה בגלל שלא חיברנו את הפין השלישי, אין אור. כאילו כנראה הצ'יפ של הבלוטוס צריך את ה3V3, זה כנראה הצ'יפ הגדול הזה כאן, הוא צריך את ה3 וולט, אבל כל הזמן אתה תופס לי את הפוקוס, מניאק. אוקיי, אולי עכשיו זהו, הסתרתי את הפנים של כולם, אולי עכשיו זה יהיה טוב. אז יש כאן את הצ'יפ של הבלוטוס, בסוף זה יסתדר. יש כאן את הצ'יפ של הבלוטוס, את האנטנה, ויש כאן את הפינים שחיברנו, ולפין הנוסף שהיה חסר לנו, של ה5 וולט, אני הולך לנסות, אנחנו ננסה לחבר את הפין של ה-V+, ולנחש אותו. יש את הדרך המהירה ויש את הדרך הבטוחה. מה אתם מעדיפים? מהירה, אוקיי. מהירה, אני הולך לתת לו 5 וולט ולראות מה יקרה. אחרי זה נעבור גם על הבטוחה, אבל אתם בחרתם מהירה. הפאנל בחר מהירה. אני הולך לחבר, אתם יודעים מה? נעשה את זה הכי מהיר שאפשר. אני אחבר את זה תוך כדי שהוא בחשמל, כאילו ש... אני יודע שאני מסתיר, זה חלק מהאפקט. אז יש כאן עכשיו 3 כבלים מחוברים, ונחבר את זה ל5 וולט. נחבר את זה כאן באמצע ל5 וולט. משהו קרה, יש קצת אור אדום. איזה כיף, איזה יופי. אז נראה שבאמת לחבר את ה5 וולט עשה את הטריק, יש אור אדום. בואו נמשיך ונשחק עם האפליקציה, נראה אם הכל עובד. אור אדום מגניב. עכשיו ננסה נניח לקחת... התנתק לנו? אולי זה שאני נוגע מפריע לו. ואפשר לראות שזה... אני רק מקבל אור אדום, כאילו כשאני הולך לאזור של הירוק והכחול לא קורה כלום. וגם כשאני הולך ל-warm white, ננסה עכשיו את ה-warm white, כלום. למישהו יש רעיון, למה זה? אז נכון, המתח לא מספיק גבוה, לדים אדומים עובדים במתח יותר נמוך, ולכן האדום הוא הראשון שגם אם תשימו לב, הוא בפול ברייטנס, ולמרות זה הוא נראה, בווידאו הוא נראה די בסדר, אבל כאן הוא נראה די זחוח, לא כמו מרשים כמו שהוא היה קודם. ובאמת ה5 וולט היה אימור שלא שרף לנו את הנורה, אבל הוא לא מספיק. ולכן מה שאנחנו הולכים לעשות, יש לי כאן ספק כוח מעבדתי, אני מקווה שגם לכל אחד יש אחד כזה בבית, אם לא... כן, תחבר לי אותו בבקשה.
לא, אם לא, אז יש שיטה אחרת. בעצם, אני רוצה לדעת כמה מתח לחבר לפין, ויש לי כאן לוח שמוציא את המתח הזה. הכי פשוט, אני יכול לחבר אותו, יש לי כאן חוט אחד, חוט שני, אני יכול לתקוע אותו כאן בחשמל ולמדוד את המתח. זה הבטוחה. זה השיטה הבטוחה, כן. זה גם במהירה, כי נגמר אחרי זה אין יותר. אבל יש כאן בעיה אחת, אני צריך בשביל לחבר משהו שהתעסקתי איתו לרשת החשמל, לפי החוק אני חייב אישור של חשמלאי מוסמך. יש כאן בקהל? אין כאן חשמלאי מוסמך בקהל? בסה, אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. מה זה? מה אין? יש חבר טלפון. הייתי מבקש אישור, ואז הוא לא היה נותן לי, אין סיכוי שהוא היה מוכן לתת לי. אז כן, אז ברגע שפירקנו את זה, בבקשה, אל תחברו את זה לרשת החשמל, זה מאוד מפתה לחבר ולמדוד, אבל אל תעשו את זה. בואו נעבוד בדרך הקצת פחות מסוכנת, שהיא... גם מנדרי מידע וכתוב עליו. אם היה כתוב עליו, הסתכלתי גם על הלוח כאן, גם עליו כתוב איפשהו, יהיה קשה לראות את זה, אבל כתוב עליו משהו עם 3 ו-V. J פלוס, סליחה, רשום כאן, זה שנייה היה בפוקוס וברח, רשום כאן פלוס וכאן 3 או משהו כזה, אז לא קריטי. כן, אז הוא לפח, אנחנו לא נוגעים בו יותר, בינתיים ענבר ינסה להבין מה המתח שלו, ונפל לי כאן המקליט מהחגורה, אני מקווה שהוא בסדר. גידי, אתה שומע אותי? בסדר. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את הכבל, ננתק אותו מהארדואינו, ונחבר אותו לספק המתח המעבדתי שלנו, מצד אחד, מצד שני נחבר גם את הגראונד, שזה יהיה מאוזן. אז ניקח כאן גראונד של הספק מתח, מתחבר לגראונד של הארדואינו, ובמקום להתחבר, אני אסבב אותו שנראה את התצוגה שלו, איזה יופי, במקום לחבר את ה-5 וולט, אני אחבר אותו לנורה. אוי, הוא מת, איזה כיף. למה הוא מת? הוא בחשמל, ענבר? כן. הוא מופעל? הכבל יצא. בשביל זה צריך חשמלאי. אוקיי, אז אנחנו נתחיל מלכוון אותו למתח, הוא כרגע על 17 וולט, אנחנו לא רוצים לתת לו. לא הפעלתי אותו, הוא אוף, עדיין אוף. אנחנו נתחיל, אם לא היינו יודעים שזה עובד על 5 וולט, הדרך הבטוחה זה להתחיל מ-0 ולעלות לאט לאט, ואפשר גם לבקש ממנו לעשות הגבלה של הזרם, אז אפשר להגביל את הזרם ככה שגם אם ניתן מתח גבוה מדי, הוא יוריד את המתח כדי לא לשרוף את זה. אז אנחנו נתחיל מ-5 וולט, נעשה לזה on, ואפשר לראות שוב שהלדים נדלקו בצבע אדום. כדי שהבדיקה שלנו תהיה מעניינת, אנחנו נעביר את האפליקציה מרק אדום לא הקלטת מסך, נעביר את האפליקציה מרק אדום לככה כחול ירוק, כדי שנראה את האמת שנעביר ללבן, שזה כל הצבעים, שנראה את הצבעים as we go לאט לאט עולים. מה? הנורה היא כאן. רגע, נעיף את זה, שלא יפריע לנו. הנורה היא כאן, ננסה אולי... הרסנו. זהו. אחלה, ונזיז את העכבר שלא יסתיר, וננסה לאט לאט להעלות את המתח מ-5 וולט. אפשר לראות את האדומים נהיים יותר חזקים, ולאט לאט הם עדיין אדומים. לאט לאט הם נהיים כתומים יותר כשהירוק מצטרף, אנחנו כבר על 7.5 וולט. ואנחנו נמשיך, זה נראה כבר די לבן, ב-8.17 וולט. הייתי יוצר כאן, אבל זה לא יהיה כיף, אז נלך ל-Warm White וננסה לשחק עם ה-Warm White. אפשר לראות, או אי אפשר לראות, למה זה לא עושה Warm White? מעניין. נחזיר את זה רגע, התנתק לנו, זה הבעיה, נתחבר מחדש, ונלך ל-Warm White, ננסה להפעיל את הלדים ההיקפיים, ואין Warm White. אז כנראה שהמתח עדיין לא מספיק, אנחנו נמשיך להעלות את המתח, תזכרו עכשיו זה על Warm White. מה זה? לא, המפרז או... המתח, הוולט. ממשיכים להעלות אותו, ולאט לאט הטבעת מסביב, אתם רואים עכשיו זה הטבעת מסביב שמאירה לנו, הטבעת מסביב הולכת ונדלקת ונהיית יותר ויותר חזקה, ועולים עוד קצת. אני תכף אסובב את זה אליכם, כי במצלמה כבר אי אפשר לראות ממש, אבל כאן... אפשר לראות את זה יותר טוב.
כן, הבאתי helping hand, אני פוחד שהוא יקצר, והחוטים כאן, כן, אל תעבדו עם חוטים כאלה כשאתם צריכים אמינות, אבל כן, אפשר לראות שאני כבר על 12 וולט, וגם ה-warm white, רגע, ירדתי, וואו, אני צריך בהחלט, הגענו ל-12 וולט, ונראה שגם ה-warm white כבר הוא ברמה מאוד מספקת, וננעל לי הטלפון. אחלה. אז בעצם הגענו למצב שאנחנו מבינים את שלושת הפינים של הנורה, בלי להתחשמל. ענבר עדיין מנסה לפענח מה הולך שם בלוח, אבל אם תמצא עד סוף ההרצאה תספר לי. ובעצם... תכתוב 12 וולט ואפשר באופן בטוח. כן, אני חושב ש-12 וולט די הוכיח את עצמו, אנחנו רואים שגם warm white וגם הצבעים, והוא גם מתנתק לנו, אבל אנחנו יודעים שזה קרה. כי החוט מתנתק, אז הבלוטוס מתנתק. אז אפשר לראות שגם כל הצבעים עובדים, כחול, ירוק, תכלת, כחול, ושחזרנו את הפונקציונלית של הנורה. כל מה שנותר לנו לעשות עכשיו, אם אנחנו רוצים, בעצם שכחתי לספר למה עשיתי את כל זה, אז מה זה? לשים בטריה, כי אני מסתובב בכנסים ואני רוצה לא להיות מחובר לזה כשאני, זה לא צריך אותו יותר קישטה. ננתק, שאני לא אתקע כאן בטעות אצבע או משהו. אני רוצה להיות בעצם מסוגל לקחת את זה ולהריץ את זה על סוללה. הייתה לי איפשהו סוללה. אז יש לי כאן פאוור בנק. הדבר הפשוט ביותר זה לקחת את הפאוור בנק ולחבר אותו, אבל אז אני קצת מרמה, כי אמנם בדיוק, אין לי את ה-12 וולט. אז כדי לא לרמות, מה שאנחנו הולכים לעשות... כן, יש רכיב פשוט שבמקרה יש לי אותו פה, במקרה הכינותי מראש, זה נקרא סטפ אפ, רכיב עם 3 פינים, נכבה את הספק כוח המעבדתי, תודה, עזרת לנו מאוד, אז יהיה לנו גם, עכשיו, האפליקציה הזאת מגיעה עם הנורה, אז קיבינו את הספק כוח המעבדתי, הנורה עדיין עובדת כי היא על הסוללה, אבל אנחנו לא רואים כלום כי אין פאוור ללדים, ובעצם יש לנו את הרכיב החמוד הזה של הסטפ-אפ, יש לו 3 פינים שאולי יום אחד יבוא ויהיה פוקוס ויהיה אפשר לראות, אבל גם אם לא, אז זה לא נורא קריטי, ננסה את השיטה הזאת, זה לפני. רואי, כמה, זה לא, זה 300-500 מיליון, כמה פראז' יש לסטפ-אפ הזה? זה נותן 1.4 אמפר, אז אנחנו מקווים שיספיק, ואם לא, אז זה מקסימום יהיה פחות ברייט, או שמשהו יישרף. זה הקטע במייקרים, מנסים ורואים מה קורה, לא? אז אנחנו נתקע אותו כאן בלוח. מה זה? וזה ברדבורד, אפשר לתקוע אותו בקלות במטריצה. ועכשיו אפשר אולי לראות את הנה, בצד זה input, באמצע זה ground, ובאמצע זה output, אז לאינפוט נשים את ה-5 וולט מהארדואינו, לגראונד את הגראונד כמובן, ובאוטפוט נשים את נחבר את הנורה. הבה נעשה זאת, אז אני הולך לחבר את ה-5 וולט מהארדואינו, אמרנו האינפוט זה בצד, נכון? זה היה בצד? לפי מה זה יודע כמה to step up? יש לו את מובנה, הוא מובנה ל-12 וולט. אם יש לו 3 פינים זה תמיד built in עם ערך קבוע. בגדול עדיף קודם לחבר את הגראונד ואחרי זה לחבר את המתח, אבל בגדול. נחבר גם את הגראונד בפין האמצעי. יש לנו כאן גראונד. והדבר האחרון שנשאר לנו לעשות זה לחבר את בדיוק, את המתח הגבוה, את ה-V הזה. וואי, יש לי כאן יותר מדי חוטים, איזה כיף. וקישטה, לא צריך אותך יותר, תודה ענבר. נחבר את הפין האחרון, איפה אתה? הנה אתה. נחבר אותו ל-V-out, ל-12 וולט. כמובן שאם הייתי עושה את זה בצורה אחראית, אז לפני שהייתי מחבר את זה לנורה, הייתי מודד שזה באמת מוציא 12 וולט וזה, אבל יש כאן ביטוח נגד שריפות, נכון? יש מטופים והכל? אחלה. ווואלה, יש לנו את אותו סטאפ, אבל עכשיו הוא לגמרי נייד על סוללה. אמנם הוא קצת יותר גדול, רגע, זה הכבל הזה לא קשור, זה של המצלמה. נעשה כאן untangle לכבל. אז יש לנו כאן את אותו סטאפ בדיוק, אפשר לראות, מנותק מרשת החשמל, ובעצם קיבלתי את הנורה שלי as is עם
סוללה, ארדואינו וסטפ אפ כזה נחמד. בואו נעשה אותה נתחבר שוב, נעשה אותה בצבע אדום. זהו, זה מאוד נחמד. השלב הבא זה קצת למזער את זה, אז אפשר... מה שעושה פה ארדואינו זה לתת 3 וולט, לקחת ה-5 וולט של ה-USB ולתת 3 וולט. אפשר לקחת ארדואינו ננו, שהוא הרבה יותר קטן ועושה את אותה עבודה. אפשר גם לקחת, כמו הרכיב הזה של ה-12 וולט, יש רכיב של 3 וולט שהוא קטן, ואז זה כבר נהיה מספיק קטן שאפשר להכניס את זה לתוך הנורה. אז זה דורש קצת התעסקות והלחמות, לא נעשה את זה כאן. לפני שאני אראה לכם את המוצר הסופי, אני רוצה, רגע ננתק את זה מהחשמל, מהסוללה. אני רוצה בעצם להראות לכם עוד משהו מעניין כאן על הלוח, אם נצליח לקבל פוקוס. יש לנו בעצם כאן על הלוח כמה פינים שהשאירו לנו לשחק איתם. אם אתם מצליחים לראות כאן, יש כאן פין של, אני אסתכן בלקרב את זה ואולי לשמור על הפוקוס. הצליח? לא הצליח? לא כל כך. יש כאן גראונד. אתם בסדר בכולם להסתובב? לסובב את הראש? יש כאן גראונד, 3V3, IO, קלוק, ויש כאן פינים מעניינים בשם TX ו-RX. בדרך כלל זה לשלוח ולקבל מידע. מעניין אתכם? אוקיי, אם זה מעניין אתכם, במקרה יש לי כאן רכיב USB שפותח סריאלי, אני יכול לחבר אותו, ויש לי אפילו USB פנוי כאן, ולנסות לראות אם משהו מהפינים האלה יוצא. הבעיה היא שאני אף פעם לא זוכר RX ל-TX וזה, אבל בואו נתחיל לפתוח Device Manager, לראות מה השם של הקומפורט ולפתוח טרמינל. האמת שיש דרך יותר מהירה. מי שמכיר ארדואינו, אתם מכירים, זה מיטאפ של מייקרים, כן? מי שמכיר ארדואינו, אז יש לי כאן ארדואינו, ויש לו סיריאל מוניטור מאוד נחמד. אפשר לראות שיש פה פורט קום 14, ובסיריאל מוניטור, נתחיל מהקצב הכי איטי, 9,600, זה הכי איטי שבדרך כלל משתמשים בו, ומה שאנחנו ננסה לעשות, זה... מה זה? אפשר להלחים עליו ואפשר לעשות את זה בצורה קצת יותר גרילה, אנחנו ננסה את הצורה קצת יותר גרילה, שזה אומר ככה, אנחנו רוצים, יש לי כאן עוד כבל, אנחנו צריכים להתחבר גם לגראונד ומתחילים להיגמר לי הפינים, שזה קצת עצוב. הטבלט נוסע מעץ, אז אתה יכול לקחת סיכה או מחט, להשחיל דרך העץ, ואז משטח הנגיעה שלו, מאוד קטן, אתה יכול להגיד למעלה. בסדר, נגולת על חמה אחרת. טוב, אני אצטרך לוותר כאן לרגע. אנחנו נצטרך לוותר כאן לרגע על הפונקציה של התאורה, כי אין לי מספיק כבלים, אבל מה שאני הולך לעשות... נכון, אני במייקלאב, אבל תכלס גם עם התאורה לא רואים כל כך טוב, אז אנחנו עכשיו ניקח את ננתק את הקונסטרוקציה שעשינו כאן, נשארנו רק עם הארדואינו והלוח של הנורה, נחבר את ה-5 וולט, חבל לי לחבר 5 וולט לגראונד בלפטופ שלי, נחבר את הגראונד של הארדואינו, נעשה כאן איזה סטאפ שתצליחו לראות אולי, זה נהיה מאתגר מרגע לרגע הסטאפ פה. נראה לי שאפשר לראות את זה, מחובר למחשב, נחבר לו את הגראונד, שיהיה לו גראונד, אני אצטרך שאתה תחזיק לי משהו אחר. מה שאני אצטרך שתעשה זה כשאני אגיד לך לחבר את הסוללה, בסדר? אוקיי. אז נחבר אותה כאן לארדואינו. אני לא יודע, אבל אני רואה פין של RX, זה עושה לי חשק להסתכל מה יש בפנים. אני לא יודע, יש לי טרמינל, עכשיו מה שאני הולך לעשות, אני הולך לקחת את הצ'ופצ'יק הזה, אני מקווה שהוא מחובר, יש סך הכל מספר סופי של אפשרויות, אני אנסה... מה בסופו של דבר עשית? חיברת את X ו-RX כאן חיברתי את זה ל-RX הצהוב, אני לא יודע אם אפשר לראות, אבל רשום שם RX, ליד ה-GND, אני אנסה לחבר את זה ל-TX, לפעמים בלוחות הסינים האלה הם הופכים, אבל אני אנסה לגעת כאן ב-TX, ואינבר, כשאני אתן לך את ה-Q, עכשיו תחבר את זה לחשמל. הופיע משהו על המסך? לא. נייט.
אוקיי, ניסיון מספר 2, אני אנסה לחבר את זה לפין שנקרא כאן RX, כי לפעמים הם הופכים את השמות, ונחבר את זה ל-TX. תחבר. הופיע סימן שאלה, בואו ננסה שוב, נראה שזה לא מקרי. יופיע משהו? אולי אני לא נוגע, ננסה שוב. ניסיון נוסף, תנסה, ניסיתי לפין השני. אוקיי, ניסיון נוסף, יכול להיות שזה לא יצליח לנו, אנחנו לא יודעים. אוקיי, תגיד לי כשאתה מוכן. האם אני מוכן? רגע, המצלמה בכלל אוף סייד. אוקיי. כלום. מה שכן אני רואה שיש ליד זה עוד פין שרשום עליו לוג. אני אנסה לגעת בלוג, אולי בלוג יש משהו, תנסה. ננסה לחבר אותו לפין של השני. מה זה? ככה התחיל שכחו אותי בבית? יש? אז הפתרון היה פשוט לגעת בפין שנקרא לוג, שקצת קשה לראות אותו, לא נחכה לפוקוס של המצלמה, אבל אחרי זה תוכלו לראות. ל-RX קיבלתי זבל. מה הזבל אומר? הזבל אומר שהקצב לא נכון, אז בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות זה לנסות את כל הקצבים, כי אין לי מושג מה הקצב הנכון, אז ננסה את זה. ענבר, תחבר שוב. עדיין זבל, נגביר את הקצב, ננסה שוב. עוד זבל. מי אמר 115? יש עוד הימורים? ננסה שוב. מעניין, שום קצב לא עובד. 4,800. אז רגע. אני זוכר שבבית, טוב, ספוילר, ניסיתי את זה בבית, זה עבד לי, נראה לי משהו בסגנון הזה, אז... או שזה בסינית. יכול להיות שזה בסינית, תכלס, לא חשבתי על זה. אז נעשה עוד סיבוב, ואם זה לא יצליח, אז... יכול להיות שזה מקודד, קוראים לזה לוג, אז אני אופטימי שזה סטרינגי, ננסה רגע קצב יותר גבוה, למרות שאני מאוד בספק. מה קיבלנו? אז זה היה הקצב הנכון. קיבלנו כאן כל מיני בירום ורז'ן, וואטאפ. אז כן, אז בשלב הזה אנחנו נהיה כאן קצת מאוחר, ואני רואה שאתם מרותקים, אבל אני רוצה לתת גם לצוות המדהים שמפעיל את המקום ללכת הביתה. את המטרה המקורית של לקחת את כל מה שעשינו כאן עם הסוללה, הארדואינו, והנורה, ולדחוף את זה לתוך נורה קטנה, אחרי קצת איטרציות הצלחתי לעשות, ולהלן יש נורה בדיוק אותו דבר, רק אפשר לראות כאן שיש לה גם סוללה, ומעגל, אתם יכולים לזהות כאן את הסטפ-אפ של אולי אתם לא יכולים, כי שוב יש בעיה של פוקוס, אבל יש כאן את הסטפ-אפ הזה של ה-12 וולט, יש כאן עוד מעגל הקטנה קטן שעשיתי, ובעצם הדבר הזה הוא stand alone, אני משתמש בו כקוסם בהפעלות לילדים, נפעיל אותו רגע, בדרך כלל כשאני משתמש בו כקוסם הוא מגיע כבוי, ואז אני מבקש ממתנדב אקראי מהקהל, רגע נעשה את זה בשיטת הקוסמים, אני אתחבר על זה, לא ראיתם, מההתחלה. רפרש, זה השני, ונשים אותו ב-0, אחלה. אני מתבקש ממתנדב אקראי. יש כאן ילדים? איך קוראים לך? יובל. יובל. עוד יובל, איזה קטע. אז אני מביא ליובל את הנורה, וברגע שאני נותן לו אותה, ואז כאילו וואו, איזה קסם, ואז הוא מחזיר לי את הנורה. רגע. טוב. הבנתם. יש קצת קסם, כן. כשאני עושה את זה עם הטלפון בכיס, זה תמיד עובד יותר טוב. אז זהו, אז זה בעצם היה ההרפתקה שלי לפתוח את הנורה הזאת, לנסות להבין מה יש שם, ולגרום לה לעבוד על כוח של סוללה, אחרי זה על כוח של סוללה יותר קטנה, ובעצם שהתחלתי, לא ידעתי כמה זה יהיה קשה, לא ידעתי אם אני אצליח, וכמו שראיתם כאן, פשוט מנסים דברים עד שזה מצליח, או עד שהמעגל נשרף וזה לא מצליח. הפעם היה לנו מזל והכל הצליח, ואחרי זה אפשר לקחת ולשפצר אותם, כמו שעשיתי כאן עם הנורה, לדחוף הכל חזרה. הנה,
לקחת, לדחוף הכל חזרה. לא. זה עובד. ראית? לדחוף הכל חזרה, והנה יש לנו נורה חדשה, רק עכשיו אל תחברו אותה לחשמל בבקשה. אז זהו, זה היה המעללה עם הנורה. אפשר לקרוא עוד בבלוג שלי שאמרתי עליו בהתחלה, אחרי זה גם משכתי ממנה את הפירמוור שלה והסתכלתי פנימה. זה בלוג פוסט על איך עשיתי מה שעשינו כאן בלייב, even more Bluetooth Smart Bulb Hacking, קאבר מגניב שאחותי עשתה, צורפת. זה מספר קצת על הרפתקאותיי למשוך ממנה את הפירמוור ולהסתכל פנימה, אולי נעשה על זה גם מיטאפ בהמשך. וזהו, מקווה שאהבתם.